רימון חי נזרק מתחת לרגליך. הכוחות מסביבך. יש לך 4 שניות להחליט. בסוף המשימה זה נגזרת של ערכים מסוימים, כמו באמת אהבת העם והארץ ובאמת תרומה למדינה. בעיצומה של מלחמת לבנון השנייה, רב סרן רועי קליין, נשוי לסרה ואב לשניים, מהנדס מצטיין ובדרך להסמכה לרבנות, קפץ על הרימון כדי להציל את חייליו וחבריו. מדהים לראות באותו בן אדם מצד אחד את איש צבא קשוח שמשרת ביחידה מובחרת, ומצד שני איש משפחה עדין, שמח, בגלל הכישרונות המיוחדים שהיו לו, הוא הספיק בתקופה קצרה להגיע להישגים מדהימים בעולם התורה. רועי קליין הוא דוגמה לרוח השירות המפעמת בליבם של בוגרי המכינה הישיבתית לצבא, בני דוד, אלי. אמונה ועשייה. המכינה הקדם צבאית בני דוד שבעלי, המכינה הראשונה בישראל, הוקמה בשנת 1988 וחרתה על דגלה ליצור מנהיגות יהודית צעירה עבור עתיד מדינת ישראל. להכשיר אנשים ללכת לקבל משימות כלל ישראליות מחוץ לבית המדרש. לבוא ולשרת את העם שלך, את הבית שלך, ולהגן על העם שלך במדינה שלך. צריך ללכת לעשות את זה ביחד עם העם, ביחד עם כולם בצבא, כי אנחנו עם אחד, זה לא משנה אם זה חובש כיפה או זה לא חובש כיפה, כולנו ביחד פה בשביל המדינה שלנו. המכינה הישיבתית בני דוד אלי משלבת לימוד תורה עם שירות צבאי מלא. גם ללכת לצבא וגם להיות דתי שקובע זמנים לתורה. בני דוד גרמו לי להבין שהכל אפשרי מצד זה שהדברים הם מתחברים ביחד, אפשר לעשות את הכל ביחד. המכינה הישיבתית בני דוד מציבה סדר יום תורני ורוחני עם דגש מיוחד על לימודי אמונה ומחשבת ישראל מתוך אחריות חברתית. בונה לעצמי כאן איזה קומה רוחנית, יוצא אחר כך להשפיע על הכלל, יוצא לצבא, לתרום כמה שאני יכול. לבנות את העולם הרוחני שלנו במטרה לשלב את העולם הרוחני בעולם המעשה. קל לך יותר להתחבר את זה מבחינה אמונית ולא רק מעשית של לימוד ופלפול. אתה יושב פה שנה שלמה ומגלה מי אתה. אתה לא רק יוצא בשביל השירות הצבאי, אתה גם יוצא בשביל כל החיים. At the end of the day, somebody in Israel has to do the job. taking responsibility to fulfill Israel's spiritual and material needs. המכינה מפעילה 3 תוכניות עיקריות, הכוללות מכינה ישיבתית קדם צבאית ותוכניות לסטודנטים מצטיינים בוגרי צבא למנהיגות חינוכית, רבנית וכלל ציבורית, אשר ישתלבו במגזר הציבורי. המכינה שמה לעצמה כדגל להוביל את השילוב של של החברה הדתית, של הציונות הדתית, לא רק בצבא, אלא גם במגזר הציבורי בכלל. רואים את זה כאידיאל להשתלב במגזר הזה כדי לנסות להשפיע, להפוך את המגזר הציבורי למשהו שהוא ערכי יותר, מוסרי יותר, אידיאליסטי יותר. בכל מיני תחומים שבהם צריך היום לחזק את מדינת ישראל, אנחנו רוצים שאנשים יירתמו לשליחות חלוצית במשך כל חייהם. מצפה ירון, יישוב בין 40 משפחות, הוקם על ידי בוגרי המכינה הישיבתית בני דוד על מנת לחזק את ההתיישבות בגליל. מציינים עובדה של יישוב יהודי בוואדי ערה, שהוא מקום שדמוגרפית מבחינתנו בעייתי. עוד נקודה פה ועוד נקודה שם וכו', זה בסוף ייצור איזשהו רצף יישובים שמאוד משמעותי לאזור כאן. עם ישראל בארץ ישראל על פי תורת ישראל. זה משהו שמאוד הוחדר לנו בבני דוד בעלי. בני דוד רוצה שאנשים שיצאו יהיו אידיאליסטים. באמת לעשות איזה משהו שהוא גם משמעותי, שהוא גם חשוב לחברה ולמדינת ישראל. להוביל קדימה, תמיד ללכת קדימה, לחשוב עוד צעד, להסתכל בפריזמה יותר רחבה, לא רק על ה-400 שלי, אלא מה קורה מסביב, איך אפשר להוביל, איך אפשר לשנות. Our guys are doing the job. We aim to raise highly motivated, idealistic young men will dedicate their many talents to building Israel as a flourishing Jewish country we all can take pride in. Okay. 90% מבוגרי המכינה משרתים בחילות הקרביים
ומעל 50% מהבוגרים הינם קצינים המתנדבים לשנת שירות נוספת אחת לפחות. אין היום מקום כמעט בצבא שתגיד את המילה בני דוד אלי, ויהיה מי שלא יכיר את זה. תרומה האיכותית, הערכית, התורנית שאנחנו נותנים לצבא היא כמובן מאוד מאוד גדולה. לבוא ולעשות ולתרום, לא בשביל לקבל, בשביל לתת. בוגרי המכינה מובילים היום בכל שדות העשייה הישראלית. בצבא, בהתיישבות, בחינוך ובשירות הציבורי. אהבת העם והארץ, ובאמת תרומה למדינה. רועי שהוביל את לוחמיו, קפץ על הרימון שהושלך לעברם, והציל את חיי לוחמיו. הוא עוד הספיק למלמל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. נקרא לזה אנשי אמונה בעולם המעשה, אז הוא היה חזק בעולם המעשה מאוד, וחזק מאוד באמונה. זה אדם שהיה שלם עם עצמו, שעשה כל דבר מתוך אמונה. לגדל עשרות ומאות אנשים שילכו בדרכו ויכפילו וישלשו את הברכה שהדרך הזאת מביאה לעם ישראל. בני דוד לקחה על עצמה להביא את השינוי ולהעלות את המדינה על מסלול ההצלחה. בעקבות המכינה נפתחו עוד 20 מכינות המבטיחות את ביטחונה וביסוסה של החברה בישראל והעם היהודי כולו. אמונה ועשייה. יחד נהפוך את הדרך של בני דוד למובילה ונותנת ההשראה לכל העם והמדינה. המכינה הקדם צבאית בני דוד שבעלי.